טוב, תכירו את אחד הצמחים האדירים. אלוף ומיוחד מהרבה מאוד מובנים, אבל היום אני רוצה רק לספר לכם על הפרח המדהים שלו. הפרח יפהפה, אבל הוא גם מסריח ממש, יש לו ריח של ריקבון או ביוב. הסיבה לסירחון מאוד מעניינת. כמו כל פרח, אלוף רוצה שיעביקו את הפרחים שלו כדי שהוא יוכל להמשיך ולהפיץ את עצמו בעולם. כדי למשוך את המעביקים שלו, מינים שונים של זבובים וחרקים, הפרח משחרר את הניחוח המסריח הזה של רקב, אפילו של צואה. הזבובים, מתלהבים ממש מהריח, רוצים להטיל את הביצים בתוך הריקבון, אז הם נמשכים לתוך הפרח. אבל אז קורה דבר מעניין. הם מגיעים לנקודת אל חזור. הם נבלעים לעומק הפרח, מעבר לאזור שמוקף בזיפים, והזיפים האלו לא מאפשרים לזבוב לצאת בחזרה. בזמן שהזבוב כלוא בתוך הפרח, הוא מתכסה באבקנים. אחרי יממה בדיוק, הזיפים האלו נובלים, והזבוב חופשי לדרכו. אז הוא חוזר על הטעות שלו בשני, ומתעופף לפרח חלוף הבא.